איך עבר עלייך החודש, מעיין? קצת מתיש, מלא בלגן, מלא צעקות. ומה הייתה ההרגשה? הרגשתי שאני כאילו חוצניקית, שאני לא מפה, שלא מבינים אותי. מה, שוב המדריכים? לא, מעיין. אני שונאת אותם! אני מדריך בסניף, לנוב, אני מתנסה. פתחתי קבוצה עם ההורים, שרק מדריכים יכלו לכתוב בה. לא עשיתי שרק מדריכים יכלו לכתוב בה. אני מחרט על זה. החניכים עושים בלגן בסניף. החניכים עושים בלגן במרכז. החניכים עושים בלגן בחדר צוות. החניכים לא נמצאים, אז אנחנו עושים בלגן. אני עושה פעולות. אני שונא פעולות. אני אוהב את החניכים. אני כבר לא אוהב את החניכים. אני מגיע בזמן למפקד. אני לא מגיע בזמן למפקד. מי אידיאל. אני משקיע בפעולות. אני עושה פעולת השקל. כל המושב מקלל אותי. אני עושה פעולה כל שבוע. לא עשיתי פעולה השבוע, גם לא שבוע שעבר. אני שומע רק אריק איינשטיין. שבת בבוקר, יום יפה. רק אומר אדם. ובינינו תהום. אני עושה ספורט כל יום. אני מגיע לפעולות רק באופניים, שמליות. השיגו לנו בוקסה, שברנו אותה, קנו אותה, שוב שברנו אותה. אני מכיר כל החניכים שלי. ישי! ישי! בוא לפה! אני סגי. אני לא מכיר את כל החניכים שלי. יש לי חולצת סנובניק מכל הזמנים. לא באמת. כן באמת. אני פה, אני שם. אני שם. אני שם. אני שם! אני פה! או בקיצור, סנובניק.